ושוב ברוכים הבאים לסמי עופר. את אפקט מרקו בלבול אפשר לראות מצוין בטבלה, בוודאי לעומת קבוצה כמו הפועל רעננה. לפני שבלבול הגיע, לא רק שרעננה דורגה מעל מכבי חיפה, אפילו הייתה לה נקודת יתרון. בינתיים מבוקה כאן אל הרחבה, מנג'ק מקבל, בועט, הנעת כדור בניסיון למצוא את הפרצה הנכונה. צור עושה שוב את העבודה הטובה, ואסף צור עודף. איזו עדיפה נהדרת אחרי הנגיחה הזאת של ערד. לוי, עווד, עווד משתחרר, בועט, ועכשיו זה בידיים של צור. הנגיחה הזאת של רוקביצה. לוי אל הרחבה, מבוקה מגיע, וצור עושה את שלו כמו שצריך. מכבי חיפה והפועל רעננה נפרדות בתיקו ללא שערים.